לאומי מציג תשלום חשבונות. הגיע הזמן לשלם חשבון חשמל, לא בזק. בזמן שיקח לך לשלם את החשבונות באינטרנט או בטלפון, יכולת להרכיב עם הילד פאזל 300 חלקים, או לצבוע מחדש את הסלון, או אפילו להכין ארוחת 12 מנות רומנטית לאהובתך. לא חבל על הזמן? ללאומי יש פתרון פשוט ומהיר עבורך. נכנסים לאפליקציית איי-לאומי. סורקים את הקוד המופיע על גבי החשבון, וזה הכל. החשבון שולם. תשלום חשבונות חשמל ובזק עם אפליקציית לאומי. עוד כלי שיעשה לכם את החיים פשוטים. לאומי איתך.